יש לי פה 7 כרטיסים זוכים מכל מיני מקומות שאספתי במשך החודש, והכל שווה 100 שקל סך הכל. יש לנו פה 15 שניצחנו בסוס המנצח, יש לנו פה 20 בכדורסל, 5 שקל פה, 20 בכדורסל, פעמיים 10, אה לא, פה זה 20, פה זה 10, במזל גדול, כדורסל, פעמיים 10, 20, וכפול פעמיים 5, זה 10. סך הכל 100 שקל שאספנו, תסתכלו טוב טוב, ככה נראה כרטיסים זוכים, נתראה בסרטון הבא. להתראות.